Are you ready? Today's my birthday. Doing this dance in this chus that we should all be ready, all be free, and all see it in actuality. מתפללים מבקשים מן השמיים שאני אעבור רק צריך להאמין ולפתוח עיניים כי אני כבר פה ומצווה אחת קטנה תפילי לפתוח ויבוא הקץ זה לקחת בשנה הנה זה כבר בטוח ולהיכנס ולא לא לא יהיו השמחה גדולה לא שימים בשבת ועולים ירושלים זמן הגאולה מי יוצא לרחובות למה ישנים עדיין וחיכית די יש בצורות טובות ישועות כהרפיים עם ישראל חי ולא לא לא יהיו יותר דמעות רק תראו ניסים כן, גם אנחנו עייפים מחכים לך מאוד מאוד